ערב טוב, ושמי דודו סעדה, אני... איך אנחנו זזים? אנחנו זזים כאן. זאת ההזמנה שראיתי אותה במייל, וראיתי את שמות האנשים שאמורים להופיע כאן הערב, וראיתי שהרשימה מאוד מכובדת ורצינית, ובאמת מכל משרדי הפרסום, אבל הרגשתי שחסר כאן איזשהו משהו נוסף לתוך הפאזל הזה. זה בעצם משהו שיזכיר וילמד וייתן לכם את החיבור למגזר הדתי-לאומי. אז ביקשתי גם להיות כאן, ולמה זה לא עובר לי? אז זה ככה. אז אני חשבתי שאתם לא מכירים אותי, ביקשתי ממיכל, אז נעים מאוד. שמי דודו סעדה, כמו שהיא אמרה, יושב ראש קבוצת בשבע. אנחנו למעלה ממיליון איש במדינת ישראל. מגזר דתי-לאומי שהוא למעלה ממיליון אנשים, לפי הלמ"ס, שהוא הולך וגדל בשנים האחרונות, אפילו פה בקריית אונו יש יחידה מיוחדת למגזר הזה. כשמסתכלים על עוגות הפרסום שהמשרדים מכינים, הפנייה אליהם, בדרך כלל המגזר הכללי הוא הגדול והחזק, כמו שאנחנו חווים אותו בכל דבר במדינה, אבל בתוכו אפשר להקצות קצת למגזרים קטנים, ובשנים האחרונות אנחנו מתחילים לראות את המשרדי פרסום ואתכם בשנים הקרובות מתעסקים גם עם המגזר הזה, וחשבתי לחלוק איתכם משהו קטן על המגזר הזה. אז מי הוא המגזר הזה? יש לו כל מיני סוגי כיפות. יש את החבר'ה עם הכיפות הקטנות, שהם המסורתיים, דתי לייט, יש את הדתי-לאומי, שזה בעצם מי שעומד מולכם. יש את הדתי-לאומי החרדי, שהוא קראו לו בשנים האחרונות חרדלים. אפשר לראות אותו גם אצל אנשים. יש כאלה שיש להם כיסוי ראש כזה, וכיסוי ראש קסקט, וכובע כזה, אבל ודאי שהם כולם ינעלו סנדלי שורש בקיץ או בלנסטון בחורף, ויש לו אנשים עם זקן וכיפות גדולות כמו כצלה שהיה, ויש כאלה שאפשר להכיר את בנט. יש אנשי תקשורת כאלה ואחרים שהם כולם באים מתוך המגזר הזה, מוכרים יותר, מוכרים פחות, אבל בסוף זה למעלה ממיליון אנשים שאנחנו צריכים לדעת להתייחס אליהם, ויש להם שפה שלהם. על זה עוד דקה אחת על השפה, איך מדברים איתו, יש לו הרבה כלי מדיה. יש את הקבוצה שאני מגיע ממנה, שזו קבוצת בשבע, אבל מעבר אליה יש את העיתון מקור ראשון שיוצא מדי שבוע, יש עלון השבת, וכיוון שהציבור הזה בסופי שבוע לא נחשף לכל הפרסומות המדהימות שראינו עד עכשיו, אם זה בטלוויזיה ואם זה באינטרנט ואם זה בכל כלי אחר, כי הוא לפי ההלכה אסור בשבת, ובסופי שבוע הוא בעיקר מחזיק ניירת כתובה. מה שהולך בעולם האחר הולך ופוחת, בציבור הדתי-לאומי הולך והולך, הוא בעיקר נחשף לדברים בסופי שבוע, והוא רואה הרבה מאוד כלי מדיה שהם כתובים, ואפשר לראות את זה גם באתרי אינטרנט במשך השבוע, יש אתרי אינטרנט למגזר, זאת אומרת אפשר לפנות אליו בהרבה מאוד צורות, אנחנו זה 7.3 ב-TGI האחרון. כשאכלתם פיצה בתחילת הערב ראיתם את הדבר הזה, את הסלייס הזה, כי אחד מתוך 8 אנשים במדינת ישראל, מגדיר את עצמו כאדם כזה, כדתי-לאומי. ואנחנו, אם בא לכם, אז אתם צריכים להכיר את זה. והנה קמפיין אחד קטן, כי אי אפשר לצאת בלי קמפיין. אז סטודיו C יצא בקמפיין יפה. תחשבי על עצמך דקה. יש לכם מסלולי קיץ עם תמונות שאתם מבינים שבציבור הדתי זה לא יכול לעבור. אז אני אראה לכם את הדבר האחר של סטודיו C בקמפיין מותאם עם שפה דתית. אנחנו מכירים כולם את זה, הקטן גדול יהיה. זו הגדולה קטנה תהיה, והפנייה אליה שיש בייביסיטר חינם, כי הציבור הזה יש לו הרבה ילדים, אז זה דבר מאוד חשוב, שהוא יודע שיש, היא באה לסטודיו C, ויש לה בייביסיטר חינם, וזה לאנשים בלבד, היא יכולה להתלבש איך שבא לה בתוך הסטודיו. אז היא מרגישה אם זה טוב, והפנייה היא פנייה מאוד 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 ממוקדת אל האישה הזאת, השפה היא שלה, השפה שהיא מכירה, אבל אני חייב גם לתת קרדיט לאחסניה שבה אני נמצא, כי גם קריית אונו, בקמפיין הכללי שלה, שהוא קמפיין יפה ומדבר ונקי וחד, אבל כשהיא רצתה לפנות למגזר, אז היא ידעה לדבר בשפה שלו, והיא דיברה איתו על הבית, לא על הבית היהודי ולא על מפלגה, אלא על בית שמאוד מאוד מדבר, המילה בית בציבור הזה, מאוד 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 מילה חשובה, וגם כמו שמכירים את ואהבת לרעך כמוך, אז הם לקחו את והצלחת עם רעך כמוך, ורואים את סגנון הלבוש, אז מיד מי שמסתכל על המודעה הזאת, יכול להזדהות עם המודעה, ואז הוא בא ללמוד בקריית אונו. על הדרך אני יכול להראות לכם עוד כמה דברים. הילד הזה הוא ילד אמיתי. ילד דתי-לאומי אמיתי,
אפשר לראות, זה לא פוטושופ כמו שראינו פה באחת מהפרסומות שעושים את האישה היא כל כך יפה. אנשים, זה פרסומות, הכיפה שאתם רואים כאן היא בסורגים על הפר, גם המילה, כן, הסורגים זו כיפה שלנו בתוך המשרד, שהגיע אלינו לקוח ורצה שנייצר לו קמפיין, לקחנו את הכיפה והתחלנו לעבוד איתה. יש גם קמפיינים של אחרים כמובן, אבל קמפיינים מצוינים שיודעים לדבר בשפה לציבור הזה. ואתם שולחים לעסוק בעולם של תקשורת, עולם של פרסום, של שיווק, וכל מה שגם אני החכמתי כאן כל הערב הזה מאנשי הפרסום, באמת החכמתי, אבל הרגשתי שכשאנחנו מדברים עם לקוח, אנחנו מדברים איתו בדיוק למה שהוא צריך. זאת אומרת, איך אני מגרר אותו ואיך אני מכניס אותו לתוך העולם הזה. זהו, תודה רבה.